אני אימא של בחור שנמצא במוסד בני ציון בראש העין. אוקיי. אני רוצה להגיד לך, הבן שלי, קודם כל אני אתן לך רקע. הבן שלי בגיל 16 יצא מהברבנל, 15 וחצי, עשינו לו אבחון, וממוסד למוסד היה ברמת חיפה, היה מוכה 8 שנים, העברתי אותו למעון רוגלית, היה מוכה 2 שנים, כל פעם תלונות במשטרה, עכשיו הוא 9 חודשים במעון בני ציון בראש העין, הוא מוכה, הוא בחרדות, הוא נמצא בתחת בטראומה, בפחד נוראי, הילד שלי בתסכול, בגלל הקורונה לא יכולתי להוציא אותו הביתה, התחלתי להביא אותו, אני מגלה סימני חבלות, המנהל, לא, קודם כל ממני מידע. מה את רוצה? תקשיב לי דבר אחד. אני, הבן שלי, גברת, תקשיבי לי, אם הבן שלך סובד, תלכי למשטרה, תתלונני במשטרה ותגישי תלונה, והמשטרה תלכות לתלונה הזאת. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אם אתה אחראי על כל המעונות, ומערך דיור חוץ, אתה צריך, אני שואל אותך, אני שואל אותך מה, אני שואל אותך מה את רוצה, שיבואו לטובת החוסה, לא לטובת, סליחה, אם אני פונה לרווחה כל פעם, ואין מענה, את מוכנה להגיד לי מה את רוצה ממני, אחרי אולי שנוכל לדבר, מה את רוצה ממני? אני רוצה שאתה תפעל נגד האלימות, אני לא מוכנה, תגישי תלונה, תגישי תלונה במשטרה. זה לא עוזר, סוגרים את התיקים, כאילו שאתה לא יודע את זה. אני, תקשיבי גברתי, אני לא יודע מה את רוצה ממני, את רוצה להתלונן, יש דרך להתלונן. לא, אתה, תלונות על אלימות, תקשיבי רגע. אני פונה לבן אדם שהוא אחראי על המעונות, ואני מצפה ממך שיהיה לך רגיל.